שלום לכם צופים יקרים, ושוב אנחנו כאן בפינת מתכון לשבת. והשבוע אנחנו נכין מרק פתיחת העונה, נזיד ירקות של ענת דודי. הנזיד שלנו מכיל מגוון של ירקות, 3 בצלים, 4-5 גזרים חתוכים קצוץ, קישואים, כמה שתשימו זה מומלץ, אני שמתי בסביבות 5-6 קישואים, דלעת גדולה, חתיכת דלעת גדולה, עוף, שתי חתיכות של עוף, כוסברה קצוצה וסלרי. המתכון מאוד פשוט להכנה, ועכשיו אני מכניסה לסיר 3 בצלים, ואנחנו נתגן אותם, כמעט, הם לא אמורים להיות שחומים, הם רק אמורים להיות שקופים. טיגון הבצל לא צריך לארך המון זמן, 2-3 דקות, ברגע שהסיר חם, הבצל מתאגן מאוד מאוד מהר, נהיה שקוף מאוד מאוד מהר, ואני כבר שמתי את השמן עם הבצל, ועכשיו אני מכניסה את הגזר, ולגזר אני אתן קצת יותר, כמה דקות יותר, אבל גם לא הרבה, כי בסך הכל כל הירקות מתבשלים ביחד. יש סיבה לזה שהכנתי היום את המרק. המרק שלנו, נזיד הירקות, הוא מאוד מזין, הוא מכיל המון המון ירקות, ותמיד נוח לנו כשאנחנו מגיעים הביתה מהעבודה, שיש לנו משהו לאכול בינתיים, עד שהאוכל שלנו מוכן, וזה גם מאוד מחמם. יתרון נוסף יש לו, שהוא דל קלוריות, אין בו כמעט קלוריות, חוץ מקצת שמן ששמנו עם הבצל, אין בזה שמן. עכשיו אני אכניס את הדלעת ואת הקישואים ביחד, מבחינת קושי אין לי בעיה להכניס את שניהם יחד. בשלב הזה שהכנסנו את כל הירקות ועידינו אותם מעט, אנחנו צריכים למלא את הסיר עד גובה הירקות במים ואולי קצת יותר. בעצם אמרנו שזה נזיד, זה לא מרק ירקות. נזיד הוא סמיך יותר, הוא עשיר יותר בירקות, ואנחנו גם נסמיך אותו עוד מעט. אז אנחנו נוסיף מים ונעביר את זה לגז קצת יותר גבוה כדי שירתח לנו מהר יותר. צופים יקרים, המרק שלנו מבעבע ורותח, וזה השלב להכניס עוד כמה פריטים למרק. אנחנו נכניס את העוף, את הסלרי הקצוץ, עדשים אדומים, שימו לב כאן, עדשים שאני שטפתי כבר והכנתי, ורסק עגבניות. צופים יקרים, חבל שאתם לא מצליחים להריח את הריח שאנחנו מריחים כאן במטבח. הירקות יש להם ניחוחות מדהימים, והמרק הזה מאוד מאוד טעים. אם תכינו אותו, לא תתאכזבו. כדאי לכם. מלח, מעט פלפל שחור. זמן בישול המרק הוא כחצי שעה. לקראת סיום בישול המרק, אנחנו מכניסים כוסברה קצוצה, שקצצתי מראש, ומיץ מלימון אחד. מבשלים את זה כמה דקות, ואז אנחנו כבר יכולים להגיש את המנה. תואמים על מנת לשפר טיבול. לא חסר כלום. מדהים.